יחסך ומה עלינו כאשר חנו לך, אשר יושבי ביתך הודיעו חסד, אשר העם שכחלו השם של אדוני אלוהיו. תהילה לדוד ארומך אלוהי המלך, ואברך שמך לעולם ועד, בכל יום אברכך, והללה שמך לעולם ועד, גדול אדוני ומהולל מאוד וגדולתו אין חקר. דור לדור ישבח מעשיך וגבורותיך, יגידו עד על כבודותיך ודברי נפלאותיך ישיחה, ועזוז נוראותיך אומר, וגדולתך ספרנה. זכר רב טובך יביעו וצדקתך ירננו, חנון ורחום אדוני ירך אפיים וגדול חסד, טוב אדוני לכל ורחמה בכל מעשיו. יודוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך, כבוד מלכותך יאמר גבורתך ידבר, ולהודיע על אדם גבורותיו וכבוד אדם מלכותו, מלכותך מלכות כל העולמים וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני כל הנופלים וזוכה בכל הכעופים. אין יכול אליך יסבר, ואתה נותן להם תוכנם איתו, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרך וחסיד לכל מעשיו, קרוב אדוני לכל קורא וכל אשר קראו באמת רצון נראה ויעשה, ושמעת משמע ביושעים, שומר אדוני את כל אהבה ואת כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פיך, ויברך כל בשר שם קודשי עולם ועד, ואנחנו ברך יה מעתה ועד עולם. הללויה. יתגדל ויתחדש שמך רבה, בעלמא דברה קראותך, וימליך מלכותך, ויצמח פולחנך, ויקרב משיחך, בחייכון וביומכון ובחייכון בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. ישמך רבה מברך לעלם לעלמיה יתברך, וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמך דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה, שירתה תשמעתה ולחמתה, דמירן בעלמא ואמרו אמן. בן אדם מלך נרדם, קום קרא בתחנונים, שפוך שיחה תרוס סליחה, מאדון האדונים רחץ וטהר, ואל תאחר, בטרם ימים בונים, ומהרה רוץ לעזרה, לפני שוכן מעונים, ומפשע וגם רשע, ברח ופחד מאסונים, אנשי שמך יודעים, ישראל נאמנים לך אדוני עד צדקה. עמוד כרבר והתגבר, להתוודות על חטאים, יהל דרוש בכובד ראש, לכפר על פשעים, כי לעולם וכל מאמר המרחם הוא ירחם עלינו כרחם אב על בנים לך אדוני. מה נתאונן ומה נאמר, כי ימינך פשוטה, שבים אליך בכל לב, ורחמיך הרבים באנו לפניך. תהילתך דפקנו רחום וחנון, מלפניך מלכנו רחם אל תשיבנו, שומע תפילה שומע תחינה, יבוא אליך רוחות, נשמה לך והגוף בעולם.
בעולם עתנו על שמך בעבור שמך שמך נקרא עלינו שמך נקרא בקרבנו אלוהינו בושנו במעשינו אין לנו פה להשיב ירבו משובותינו חטאנו עם אבותינו אבל נאמר לפניך אדוני אלוהינו נאמר לפניך יושב ברוך עלו הנסתרות והנגלות אתה יודע רזי עולם אתה חופש כל חדרי בטן אין דבר נעלם ממך במעווננו ענו בנו במעוונות תשמוריה ועמך סליחה ועמך מקור חיים ועל צדקותינו אנחנו מפילים תחנוננו לפניך يا رحمك ربي أدوناي شماع أدوناي سلاحا أدوناي هقشي بابا سيانتي أحرم عن خير وأكشف خانك علي الخبر عميخ شبين وأدوناي لك بين الشوبة تشمل في خيدم شبت يهودا بدوحك وصار الشاكر بيان כמו שהודעת לענב מקדם וכן כתוב בתורתך וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני בשם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני ירחם וחנון לחיים ורחס להם ונוצר חסדה לפי נושא עוון לפי שעב חטא מנחים סלחת לעולנו חטאתנו וחטאנו רחמנה اتكلنك يا مهدي أبرام رحيما رحمنا اتكلنك يا مهدي إسحاق عقيدا رحمنا اتكلنك يا مهدي يعقوب شلما رحمنا اتكلنك يا مهدي موسى نبيها رحمنا اتكلنك يا مهدي هارون كهنة رحمنا اتكلنك زغوتي يوسف صديقا رحمنا اتكلنك يا مهدي داود ملكا مشيحا رحمنا اتكلنك يا مهدي في نحاس قناء رحمنا اتكلنك زغوتي شلمو ملكا رحمنا
צומח ויצמח פולחנך. רחמנה בכיסופי אפי נתן למכלך רחם עליי. רחמנה גלג בומתך ופרוק לן. רחמנה דינה נפק לי נורה. רחמנה דינה דחיית בגזור עליי. רחמנה דרך شفي على رحمنا ولا تتبرك عبدنا بشين منا. رحمنا زبا خشري على. رحمنا زخبان حبي إسلام. رحمنا حشوب على تبان. رحمنا تبان سكيان نيتي على. قلبيلون رحمك علي. رحمنا كيفوش حمتابر وزامنا. رحمنا لا تعبد جميرنا. رحمنا محول وشبوك لحبين بنا ويا. رحمنا لأرتبا خنار علي. رحمنا سعيد اسمي خبلا. رحمنا فتح شميال تنوتي. رحمنا تنوتنا قبل مرابا. رحمنا قبل تنوتين وبعوتين بعيدان عقتي. رحمنا رحيم على إشمتي. رحمنا شتى طفتايتي علي. رغزاخ. رحمنا بنا لذلك منك مخبدين. بيعبور أدوناي عالبنا بيقرا أدوناي. بسنحت العبونين والحطتين والحلتان وشيمنا بادو بيبق وعباسين. دوحي متهدي زيرو تايولاد الحمار ومحسب يمزع. زواخي ما بلا حشام كما عسر ويشبع تلم كرا وخاني تام. يا ابراهام تانمانا شبوت بني ميتان. روح بلين وابدوم نسف منه باحتين. عزبوتا لا نحو السكون رقدين سميت مشي بحما. رزادوا بأربع منوت رفانوا متسانوا شافوا يلي خبيبوا شتبانين ونشحر خير بعسر حدين. כמו שהודעת לעניו מקדם וכן כתוב בתורתך וירד אדוני בענן ויתייצב שם ויקרא בשם אדוני בשם
וכן כתוב בתורתך וירד אדוני בענן ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני ושם נאמר ויעבור אדוני על פניו ויקרא תעשימנו כלל, לא איזה לך במשפט. אשתך לחקור מוסר, רחמך יקדם ורוגזך, תגלות מעשים בשוריך, הרי צדק נאליך, אורנו וזעקנו לך, תבשועתנו ומפגיע, ותשיב שבותה ולדה. שים בלימודיך, דבור הגנסה, נעשה רב נזיר. דע את ישראל אשר ידעוך, מגר את הגויים אשר לא ידעוך. התקווה ריבונו של עולם, התוודע על עבירות חלות וחמורות. שאני תעולים ליבי בעיניי לחטאותו שערי בראי לעשות הרע בעיניך יתלחשו אשר עברתי על מצוות עשה ועל מצוות לא תעשה הכל בכי נורא עלילה ראי ומה והרים כולי על פשעי ומעלים את מקצת חטאי אני מזכיר לפני צופי עתידות לא יודע לפשעי וזדוני אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו תבוא לפניך תפילתנו ותתעלה מלכנו ותחינתנו שאין אנחנו עושה פנים וקשי עורף לומר לפניך אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו צדיקים אנחנו ולא חטאנו אבל חטאנו חבינו פשענו אנחנו אבותינו ואנשי ביתנו חטאתי הודיעך ועמודי לא כיסיתי אמרתי הודיע לי בשעין אדוני ואתה נשאת עוון חטאתי סלע ונאמר נכסה בשעם לא יצליח ברוחם אשמנו אכלנו מאכלות אסורות בגדנו ביטלנו תורתך ימים ולילות גזלנו, גנבנו, גאינו דיברנו דופן בלשון הרע דיברנו אחד בפה ואחד בלב העבינו הרהרנו הרהרנו רעים ביום ובאנו ידי תומת חרי בלילה והרשענו ועדנו עצמנו לדבר עבירה זדנו סדלינו אחר לבנו בעינינו חמסנו חמדנו חיללנו שבתות
ומועדי קודשך, תפנו שכרנו ויעצנו עצות רעות, עד אל חטא כזב וכעס, לא צץ, מרדנו ומרינו דבריך, מרדנו במלכות שמיים, מרדנו במלכות בית דוד, מאסנו בבית המקדש, ושלושתם אנחנו מבקשים, ניאצנו, ניאפנו, נשבענו לשווא ולשקר, נדרנו ולא שילמנו, שררנו, סוררים ומורים היינו, עברנו על מצוות תעשה ועל מצוות לא תעשה, עברנו על כריתות ומיתות בית דין, עברנו על חילול השם, פשענו, פגענו באות וריחות, השצרנו אביים, מורים, תשינו עורף, תקנו צנורת השפע, רשענו, רעים לשמיים ולבריות היינו, שיחדנו, שחרנו זרע קודש לבטלה, וברנו משחית לחבל, גם בכנפינו נמצאו דם נפשות עליונים נכים, והנה דמעת העשוקים ואין להם מנחם, ליבי על חלליהם, מעי על הרוגים, בואי לרשע רע תדמו לידם, יעשה לו תיעבנו, תעינו את תיעתם, וסרנו מצוות הנשבות החתומים ולא שבה לנו, קצום ועבדנו ועדיין לא שבנו מתגעייתנו באחלה הספלנו נקשה עורפנו למלפניך אמרנו ואבותינו צדיקים אנחנו ולא חטאנו לאדוני אלוהינו הרחמים והסליחות
סגולה עונים ואומרים גלגלים עלה אומרים אדוני אדוננו דגולי סגולה עונים ואומרים המונים עלה אומרים אדוני אדוננו ישראל בצרתם ובגלותם עונים ואומרים שחקים ורקים נמתחו עלו מאורות זרחו לארץ כברת תבלה בשמיים כעשן נמלחו עדו עשה ארץ וחוצות אפילו יצורים עלי ארצות ותקבץ נפוצים מארבע תפוצות לעולם בעד מיוחד בישריים וימו בבויים וממית ומחיה לפניו נוצרים באחריו לא יהיה אחד אלוהינו גדול אדוננו קדוש ונורא שמו כי גדול מעשרים חסדיך מעשרקים עמיתך גדול אתה ועושים פרטניים למלבדיך שבוך חמדך הנוגעים אשר לא ידעוך והממלכות אשר בשמך לא קראו לקדושת שמך עשרים לנו אדוני לנו כשמך תקמה וחסך עמיתך למה אמרו הגויים הנה אלוהים ואלוהינו בשמיים אחד ואלוהינו בשמיים נותנים בכל יום פעמיים חי וקיים הוא מלא רחמים מלא זכיות כל אשר חפץ עשה משמעו בארץ אין מי יאמר לו מה תעשה ואין מי יאמר לו מה תפעל כי הכל מעשה ידיו אלוהינו שבשמיים שבח כולנו קבל תפילתנו ברצון אלוהינו שבשמיים אל תאבדנו באורך גנותנו אבד והשמיט כל החמים עלינו לרעה אלוהינו שבשמיים בריתך זכרנו ואל תשכחנו ברך את לחמנו ואת ממנו בסרנו בשורות טובות נותן מעלינו כל גזרות קשות ורעות אלוהינו שבשמיים גזור עלינו גזרות טובות גלן כבוד מלכותך עלינו מהרה אלוהינו שבשמיים דרשנו חיים מצאנו דרוש דמנו ביד חמנו אלוהינו שבשמיים יעתר לנו היום כל יום היום בתפילתנו אחזירנו לתשובה שלמה לפניך אלוהינו שבשמיים ואל תבשנו מסברנו ונקרא ואתה תעננו אלוהינו שבשמיים זוכרנו וזכרון טוב מלפניך זכנו בדיננו אלוהינו שבשמיים חמול עלינו ועל טפנו ועל עוללינו עוס ורחם עלינו אלוהינו שבשמיים תארנו מעווננו תארנו מתומותינו אלוהינו שבשמיים אמונה רחמך עלינו אלוהינו שבשמיים כבוש את כובשנו אל תעשה עמנו אלוהינו שבשמיים למען החסים לא למעננו לחצת לא חצנו לחמת לא חמנו אלוהינו שבשמיים מלא משנות ליבנו לטובה לעבודתך אלוהינו שבשמיים לחום את נקמתנו אלוהינו
אלוהינו שבשמיים, סמוך את נפילתנו, סמוך את סוכת דוד הנופלת. אלוהינו שבשמיים, ענה את עתירתנו, עננו ביום קוראנו, ענה מעננו. אלוהינו שבשמיים, פדנו מידי כל אויבינו, פדנו מידי יצרנו הרע, פרנסנו פרנסה טובה. אלוהינו שבשמיים, צווה איתנו ברכותיך, צווה איתנו ישועותיך, צדקנו במשפטיך, צדקנו בדיננו. אלוהינו שבשמיים, קרב לנו כיס הגאולה, קרב לנו יום הישועה, קרבנו לעבודתך, קרבנו עד גזר דיננו, קבל ברחמים ורצון את תפילתנו. אלוהינו שבשמיים, ריבה לבנו עלינו, בעוני עמך ישראל, רפא כל חולי עמך ישראל, בדוחק השעה. אלוהינו שבשמיים, שעת שבעתנו, שית שלום בינינו, שית שלווה בארמנותינו. אלוהינו שבשמיים, תן שלום בארץ, תן צבא בעולם, תן שלום במלכות, תן מטרים לך בעיתו בארץ, זרע לזורע ולחם לאוכל, תן לחם לפי הטף לשובע. אלוהינו שבשמיים, תיקון תפילתנו כתורת לפניך. אלוהינו שבשמיים, עשה מנועות לטובה, עשה מנועות ישועה, עשה מנועות לרחמים. יראו שונאינו ויבושו, יחזונו יקלמו, כי אתה לא עזרתנו וניחמתנו. ברוגז רחם תזכור, ברוגז אהבה תזכור, ברוגז עקדה תזכור, ברוגז תמימות תזכור. הבט לברית ואל תפר בריתך איתנו, עננו בעת ובעונה הזאת, עננו אבינו, עננו בורנו, עננו גואלנו, עננו דורשנו, עננו הוד והדר, עננו ותיק בנחמות, עננו זך וישר, עננו חי וקיים, עננו טהור עיניים, עננו יושב שמיים, עננו כביר כוח, עננו רואה חפץ ברשע, עננו מלך מלכם מלכים, עננו נורא ונשגב, עננו סומך נופלים, עננו עוזר דלים, עננו קודה ומציל, עננו צדיק ומצדיק, עננו קרוב וקורב באמת, עננו רם ונישא, עננו שוכן שחקים, עננו תומך תמימים. עננו אלוהי אברהם, עננו עננו ופחד יצחק, עננו עננו אביר יעקב, עננו עננו מגן דוד, עננו עננו העולה בעת רצון, עננו
רחמים עלינו. אלוהי המרכבה עלינו. עלינו אלה דמאיר עלינו. בזכותך דבר יוחאי עלינו. עלינו רחום וחנון עלינו. לפניך רחם עלינו אדון הסליחות. חנון שמך אל כפיים שמך מלא רחמים שמך באנו לקראת שמך אדוני עשה למען שמך אדוני עשה למען שמך אדוני עשה למען אברהם הסרחתם ממך אדוני עשה למען יצחק נעקד מעולמך אדוני עשה למען יעקב נענה בסולם מרומך אדוני עשה למען משה נאמן בכל ביתך אדוני למען אהרון כן באורך ותומך אדוני עשה למען זכות יוסף אסיר צדיקך אדוני עשה למען דוד נעים זמירותיך אדוני עשה למען
פנחס זכיני לשמך אדוני עשה למען מלך שלמה בן הבית לשמך אדוני עשה למען הרוגים ושרופים על איכות קדושת שמך אדוני עשה למען שמך וחוס על ישראל עמך עשה למען שמך עשה למען אמיתך עשה למען בריתך עשה למען גודלך עשה למען דתך עשה למען הדרך עשה למען בעודך עשה למען זכרך עשה למען חסדך עשה למען טובך עשה למען יושבך עשה למען כבודך עשה למען לימודך עשה למען מלכותך עשה למען נצחך עשה למען סודך עשה למען עוזך עשה למען בירך עשה למען צדקתך עשה למען קדושתך עשה למען חמודך עשה למען שכינתך עשה למען אורתך עשה למען אברהם יצחק ויעקב עשה למען משה ואהרון עשה למען יוסף דוד ושלמה עשה למען ירושלים עיר הקודש עשה למען ציון משכן כבודה עשה למען חורבן ביתך עשה למען שממותך לך עשה למען ישראל העני עשה למען ישראל הדלים עשה למען ישראל אשר רואים בצרות עשה למען יתומים ואלמנות עשה למען יונק שדי עשה למען גמולי חלב עשה למען תינוקות של בית רבן שנוחת ועשה למענך אם לא למעננו עשה למענך מושענו ושענו ועננו היום בכל יום בתפילתנו בתפילתנו אנت דעני לעניים דעני לעשיכים דעני לתבירי ליבם דעני לשפלי דעתם דעני למכריחי רוחה דעני לאברהם אבינו והרב מוריה דעני ליצחק על גבי מטבחה דעני ליעקב בבית אל דעני ליוסף בבית אסירי דעני למשה ואבותינו על ים סוף דעני לאהרון במחתה דעני לפנחס בשיטים דעני ליהושע בגלגל דעני לעלי ברמה דעני לשמואל במצפה דעני לדוד ולשלמה בנו בירושלים דעני לאליהו בהר הכרמל דעני לאלישע ביריחו דעני לחזקיהו בחלותו דעני ליונה במי הדרה דעני לחנניה מישאל ועזריה בגבורתו נורא יחידתה דעני לדניאל בגובה דאריה בתה דעני למרדכי ואסתר בשושן הבירה דעני לעזרא בגולה דעני לחוני במעגל דעני לצדיקי בחסידי ותמימי בכל דר ודר ענינן רחמנה ענינן רחמנה שזיב רחמנה פירוק רחמנה ריתמל רחמנה רחמנה עלינו פרק שביתנה ועכל ישראל החנה ומחשופה למרות בקנה מדיל שמך רבי מפיס רוב עקינו אל שיקני בקנה לנו בדקי על כיף תכיר וצדקו לפניך נזכיר כחנה בן יקיר רץ אל הנער להקדישו ונפשו כשורה ונפשו יתרו מעצים ואישו יחיד הוקל קצבי ענה ואמר רבי נש ועצים נביא
עבדך שנים נזהרים ואחריך לא מערערים חשו והלכו נמהרים ראו עדת אלולם יראו עצעו ליחדה בכלולם היחיד כי הוא עשה נעם לאורו המנוסה הביא אותי ככבש תעשה סוף לבבי לא לחשוף אם תמנעני סוף ידיו ברגליו עקד בחרבו עליו פקד אסמו על העצים שקד ניגש אליו לשעתו לשם בעליו תחור את כל אשר עשה אבל בנו לא חסם לבו אל כפיים נשא מרחם משחר תמור בנך נחל בחר בני אל אחר أذكارته تكون كأختارته وتعلي خاتمرته ذكرون لفنيخ بشاعك عاد היום ברית שלוש עשרה כמו שהודעת לענב מקדם וכן כתוב בתורתך וירד الراعي بعنان ויתייצב עמו שם ויקרא בשם אדוני
חצות לילה לחכמו עבדיך במהללן זכות אבות לזכור קדוש יעקב גואליו דיברנה ביד אדוני ובחנוחתם ברחנו ושענו דוד לכם נמשיך סנך ותעתי עלי מושני עד שבאים ובחנו יבושו יבושו וכם לכם ידינו ותך למדני הדריכני בעמיתך ולמדני כי ידני ושעים ותחבתם ותיקונם וזכור רחמך אדוני מחסדך כמעלמי מחתות כמראי ושען תזכור כחסדך זכור לי אתה נמעתו בך אדוני טוב ישר אדוני כנור יחתיים בדרך חדך עליהם במשפט ולמדעים דקות כל חוות אדוני חסד באמת לנוצר ויתום טוב למען שמך אדוני וסעת לנו כלב ומזה ישיר אדוני ירון מדרך נפשו מטוב תנין וזרועי רש ארץ סוד אדוני ליראה ותורו דעמלת מן אדוני כי יוצאים לרשת רגלי פנים למחנים כחבי ענייני صاروت لي ولرحيم ومتكلم سيني لي بعمري بسرعة الطير ويبارك يا رب وزار ما سنين ونشوف شوية سنين يا لروح كحسك باخ توبة يا وشري تسروني كي بدي خبر يعني مثلا كنت أطابع الله نصر شو حنا بقنا حرام عميخ تكسوف أنا عن موج واسكون أول هنا بيتامي خكلان واتنا سماش مخالتنا بكسك ودي خام זכור הדופר איתך איתנו מעברנו ענו בנו ולמעשה למען שמך כי רבים שבותינו לך חטאנו אדון סלח לנו אם אשמנו כתון העדים אם אשמנו כתון העדים אדוני תמון רחמך תקדים למען אב מוצא מכסדים גיברתו מהם מכסדים אבתו זכרנו לנו כי רבים שבותינו לך חטאנו אדון סלח לנו אם חטאנו אין בינו רצון אדוני دللان ويتراتسون لمن تقول لنا قد خدسون باي ورشاد كفرون راتسون عقيدة زخور يوم لانو كلبهم شبتين لخا حطان وادون سلاحلان إن البنو بشباب إراد ويتراتسي بعتيرا لمن تم حساس لما يراد لمنكم من رأى ثم تزخور يوم لانو كلبهم شبتين لخا حطان وادون מתחננן כעבדת מתחנן למראה הב לה ליבלתי ובטאבה לה נהדר ריקם אין כמך מרנת בשמיה לך מתחננן כיוון שבידה מתחנן למראה כולי הון בני שביעה וכספם מתפרקים ועמך בישראל בצותים ובתחנונים הרם ימינך ועצמך פורחנך סורת החיה ומתיה מתרצה ברחמים ומתבייס בתחנונים התרצה והתבייס לעמעני ומדול דעת פרוקנה דמעלמה משזבנה דמי לקדמין פרוק יעקב מהרה רחיקה והסיק זרעי מהרה אחי ומסה ממית ומחיה מסית משעון החי עלמה ברקת חטא המוידקיה אבו ידי חייס הסלח ועבדת מרדן אחיך בכל הר ומרתי והתברקו לרה ברך בכל חנה וחתנה כמך
هذا بيان بشيل بقديم ردين عبد خنا مردين كما خاب بيستاب شبيا بيا بملكي متابع ومن أخ برحم أخدم في شنا سنة خبن دين تكافو عن العدلان يبين كبيرا بشبيا محي ومسين ميدو محي مسيك من شيء بحيان برحم بشوتي متقاش وماخ في ربي مرحمين مما أخسنتا محسكس عمان المعشمي خانا بغيروين ولا بوتينو أسير من مين ومتين ومتبع محمد سلام خلقكم شيء مدبر الحر عام في مزام شنو قفا من ستان يتصاح ولا يمعين بيت صار معام خيمتم مشان من ماخ تنكر حيم ماخ سيدا قباحي سيدا عسي عمانو لما عن شمي خانا ضناير وين ولا موتين واسن من والمتين ومتبع محمد إسرائيل بخل مقوم شهيم ديبير بحير بالعرف بزعم مشهيد مقفا بستان يتسار عن حولا إمراعي بيتسار بعما خيلي خادوناي نساتي عيناي شمع قول تحنوناي كغد الحسد خاص كي خول عبونو تاي شتى لنغديخا عبير حطاتي لو يشواتي بغام الدمعاتي سما بنوديخا دايلين غدي تحدش عيدي ممنوع لي زيديم بحيم ومتوديم وبايم الكديم بعمدي دخاك تنا لسريدي خار مرومي راحي وعغومي بعزير ريحومي يلدي دي خار تسائل بهم تباي لقيت تناهل دغري بدوديخا ربي اسمي فوزريم بخبر سار سغوريم بلعوم أخزاريم صرفوا معاديخا بخول شير فعلتكي تصدق أتا بصدق مدخا بشعيلة فلاتي وسياح رناتي كي أتاتي قباتي وملو يعيدي خار
יצילנו, יעתר לנו היום חולים היום בתפילתנו, ואל תבישנו מסברנו, זוכרנו זכרון טוב מלפניך, חוס ורחם עלינו, ארינו תמות עווננו, אמונה רחמך עלינו, אמון על עמך ורחם על החלטך וסנקר ורחמך עוננו מלכנו וענינו, אבינו מלכנו, אבינו מלכנו, אבינו מלכנו, אם טבנו פועל, אם רענו מעל, אם גבר פשענו, אדון סלח עצצור ישענו, אם הרבינו אומר, זכור כי אנחנו חומר, אם לך חטאנו, אדון סלח לנו, לך אדוני קיווינו, כי אתה אבינו, לך פרסנו שעל, המציא לנו תעל, חושה שלח משיח, וציץ ישע תפריח, אבינו מלכנו, אבינו מלכנו, אבינו מלכנו, אבינו מלכנו, אבינו מלכנו, אבינו אתה, אבינו מלכנו, למחל אתה, אבינו מלכנו, רחם עלינו, מלכנו, חנינו וענינו, כי הם בנו מעשים עשינו לנו צדקה וחסד מעצמך הגדול ולא שעינו ואנחנו דעמנה עשיתי עליך עינינו זכור רחמך אדוני וחסדך כמלן המה יהי חסדך אדוני עלינו כאשר יחנו לך אל תזכור לנו עוונות ראשונים מהר יחתמו אנחנו לך כתנו מעוז למשם ומשמע בארץ חוננו אנחנו ננקוס ענו בוז ברוגז רחם תזכור ברוגז אהבה תזכור ברוגז עקדה תזכור ברוגז ותזכור אדוני שיעמל חיים כהנים כי ידע אצלנו זכום כעפר אנחנו עוזרנו לשמע דבר קודשך והצילנו חבר חטאותינו למען שמך שומר ישראל שמור שארית ישראל האומרים בכל יום שמע ישראל שמור שארית לא יחד בין יובל האומרים בכל יום שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד שומר קדוש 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 שומר גוי רבה שמור שארית גוי רבה אמן שמי רבה שמעתנו قبل وشمع צעקתנו ודעתנו מאוד יתגדל ויתקדש שמי רבה تعال مادي بلاكن عطيه بيملك ملكوته ويدفع مكلم كلام شحيه يا حي القلوب يوم يخون حيد خلمة إسرائيل بعضنا وزبان قريب بإبرو أمين اسم ربا مبراخ لعلم لعلمي علميا يتبراخ ويشتباح ويتبقر ويتربى ويتنسى ويتهدر ويتعلم ويتهلل شمال كل شاب ريخه علم قبل خداش ونضاعت بعد رحمة هذا من بعالم البلو أمين يعني تعدل حميم من الشمائم وأن ساقتهم شمعت لتهم برسول يعني قرأت لتهم
ויקיים לכם כאן שכתוב אדוני, לעבודכם ושבע לכם לכם 1000 פעמים. ויברך אתכם כאשר דיבר לכם וכן יהי רצון ונאמר אמן. יתקבל צלותינו ובעותינו עם צלותינו ובעותינו לכל בית ישראל קודם אבונו ושמיים ועמים לא אמין. שלמה רבה מן שמי החיים וסבע משמעה מנחמה וסלמה ופועל ולעזר הפרה בריא בחמי הצלה לחום ישראל ואמין. עשה שלום ורחמה ורחמה ויעשה שלום עלינו ולחום ישראל ואמין. שלם מעלות במעמקים כרדיך אדוני אדוני שמע בקולי תהיינה עוזר לך בשבח אותך אדוני תבע ולא תשמעו יاه אדוני מיעמד כי נתך סמך ותברך ביתו ותברך שלום וחד שלום ושלום יחל ישראל אדוני כי אם אדוני יחס לבאבנו ופדות והוא יבדה את ישראל מכל עוונותיו. כבוד החתן אפשר להצטלם? אפשר להצטלם? נו, גיחר. נו, התור שלך. יאללה, בחם, רובי. רק בגללו.